לפני כ-120 שנה חי בירושלים יהודי שהיה אדם מאוד, מאוד פשוט, והיה שואב המים, וכולם מאוד אהבו אותו וחיבבו אותו, מרדכי שואב המים. מרדכי שואב המים היה אדם מאוד פשוט, וגם לקרוא, הוא בקושי ידע לקרוא. והיה מאוד רוצה ללמוד, הוא מאוד מאוד רצה ללמוד, אז בירושלים של לפני 120 שנה, הצדיקים היו קוראים לזה ירושלים של מעלה. אמנם הייתה עניות גדולה מאוד, אבל הייתה רוחניות וקדושה מאוד גדולה. ומרדכי שואב המים הרגיש את זה, הרגיש את הרוחניות, וגם הוא רצה לשבת וללמוד תורה. אבל מה לעשות, הקדוש ברוך הוא חונן כל אחד בכישרונות פרטיים ומיוחדים לכל אחד. ומרדכי היה אפילו בקריאה מתקשה. הרבה פעמים היו רואים אותו יושב, היה לוקח ספר גמרא, משנה, חומש, ולפעמים הוא היה בא עייף, אז מרוב העייפות שלו, הוא היה מחזיק את הספר הפוך, אפילו היה לוקח גמרא גדולה, והוא לא בקושי ידע ארמית, והיה מחזיק את הספר הזה, את הגמרא הפוכה. וכך עברו שנים, כולם אהבו את מרדכי, רק מרדכי שואב המים, הפשוט. עברו שנים והגיע לבקר בירושלים אחד האדמו"רים הגדולים. הרב של ירושלים אז עשה, זה היה בפורים, ועשו סעודה גדולה מאוד לכבוד כל ירושלים. הקהילה לא הייתה גדולה מאוד. והרב של ירושלים עם האדמו"ר ישבו בראש השולחן וסעודה ועם יין וקיימו חיה ונישלי וסומי עד דלא ידע. הרב של ירושלים ראו שהוא מצווה לתת מחיבתו למרדכי שואב המים, הוא מצווה לתת לו לשתות כוס יין מאוד משובח. ואחרי כוס אחד לא כל כך שמים לב, אז הוא ציווה לתת עוד כוס. ואחרי הכוס השנייה עוד כוס ועוד כוס. ומרדכי שואב המים השתכר עד לא ידע. עד כבר שלא ידע. כאשר ראה הרב של ירושלים שמרדכי השתכר עד לא ידע, אמר לו, מרדכי, אתה חשוב, אתה יהודי חשוב מאוד, בוא תשב לידי. מרדכי, בשכרות שלו, במה שהוא לא היה מעיז לעשות אף פעם בחייו, הלך והתיישב ליד הרב של ירושלים, הרב יהושע דיסקין, ככה היה שמו. ואז הרב דיסקין פונה למרדכי ואומר לו, מרדכי, אתה יודע, אני שכחתי, מה כתוב בגמרא במסכת בבא בתרא בדף ע"ז עמוד ב' בשורה השנייה? ומרדכי אומר לו, מה כתוב שם? הוא אומר, מה הקושיה של רש"י על תוספות שם? ומרדכי אומר לו, מפה לשם, פתאום בתוך 10 דקות, הוא שואל אותו את כל השאלות על כל הש"ס, על הפוסקים, ראשונים, אחרונים, ומרדכי ידע את הכל. מה התברר? מרדכי גאון עצום, גאון עולם, ואף אחד לא יודע. כל ימי חייו היה לומד בלי הפסקה, וגם שהיה מחזיק את הגמרא הפוכה וכולם היו צוחקים וחושבים שמרדכי מעייפות, מבלבול, הוא לא יודע לקרוא, באמת היה לומד גמרות והיה לומד את השולחן ערוך והפוסקים, והיה אחד מגאוני עולם. נכנס יין, יצא סוד. באותו פורים, באותה שנה התגלה סודו של מרדכי. המספרים, הזקני ירושלים סיפרו שמיד אחרי פורים הזה כבר הבית של מרדכי שואב המים היה מקום של עלייה לרגל, שהבינו איזה צדיק נשגב היה חי איתם במשך עשרות שנים, וראו אותו כיהודי הפשוט של ירושלים, אבל בעצם אחד מהגאונים הגדולים של הדור. חצי שנה אחרי פורים הזה מרדכי נפטר לעולמו, כי כל מה שהיה, כל העבודה שלו בעולם הזה, זה היה להיות בבחינת להעלים את כל עבודתו. כי בשמיים, מי שמעלים את המצוות ואת המעשים הטובים שלו, יש לזה ערך מאוד מאוד גדול. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.